אמא. היי אמא. משרדם של איתי וגיל, שלום. כן, אכלתי. לא, אמא זה אני. אני לא יודע מתי, הרגע יצאנו מהפגישה. כן, הם קנו את הפורמט. מה אני אגיד לך? לא יודע. לא יודע, אנחנו מתחילים לא מחר בטוח. ויש לנו חודשיים להרים פיילוט לשעשועון. לא בטוח שאני נשאר לגור איתך עוד הרבה זמן, זה לא הוא בטוח. פה לידי. לא יודע מה. כמו שזה נראה כרגע, תוך חודשיים אנחנו הדבר הגדול הבא. הוא נראה כמו איזה כלב שצריך לתפוס כדור באוויר. הבא, אמא, עוד חודשיים, לא מחר. מה זה משנה איזה כדור? אין לך מה לספר לדודה אסתר עדיין, אבל חכי קצת, רק קנו את הפורמט, אנחנו עכשיו כותבים את זה. לא, זה בדיוק. לא, אל תגידי לאבא. לא היה פה שום כלב, אני לא משחק עם כלב. אל תגידי לו. בחייך, מה זה? שלומפר, בן אדם, תסדר פעם במחסה. יש לו שערות מהאוזניים. יצאת מהר מהבית, נכון? בבקשה. יאללה. זה פה? איתי, מזל טוב הצטרפותך לחברת תקשורת. מהיום כל עבודתך תעשה דרך כתובת המייל gilgul@strudel-barак.tv. שליחת מיילים הקשורים לעבודה דרך שרתים שנמצאים ברשת אסורה. מעתה בכל הנוגע לחברת ברק, שמה החדש הוא גילגול. אנו בחברה מעודדים יחסי עבודה בזמן העבודה והרע, לטובת העניין, אנא התחבר לחשבון הפייסבוק דרך המערכת ולחץ על שלח הצעת חברות לכל עובדי החברה. יום של עשייה טלוויזיונית מוצלחת. היי! אתם איתי וגילגול מההפקה החדשה? יו, שמעתי לכם, מה זה מלא? אני מקווה שרק דברים רעים. אני הילה, אני המנהלת הפקה שלכם, ומה שאתם צריכים פשוט תגידו לי. חוץ מקפה. קפה, אני פשוט עושה קפה על הפנים. בכל מקרה, אתה צריך לחתום פה על הטפסים, אם אתה רוצה לקבל כסף ממישהו. לחתום פה שם פרטי. יותר גיל או גילגול? גיל. ולך יש גם כזה שם מוזר כזה או שזה הילה? לולי. לולי. נהיינו מדינת בקלאווה ואום כולתום, מאמי. האשכנזים במדינה הזאת הפכו לשמורת טבע. מה אני עושה פה? נשאר לי מה לעשות כאן? תגידי. איתי, מה העניינים? אני רואה שאתה משתלב מהר. תשמע, תביא את השותף המשוגע הזה שלך ותיכנסו אליי. חשבתי על רעיון גאוני. תשמעו חברים, אני אוהב את הראש שלכם. השעשועון הזה הולך להיות הדבר הגדול הבא. ואני כבר מברך, אני הולך למכור את זה לאמריקאים. אבל היה חסר לי משהו. הרעיון גאוני. באמת. זה הולך למשוך קהל בוודאות. אבל היה חסר לי משהו סקסי, אתם מבינים? משהו שאפשר לשטוף איתו את העיניים. אני חשבתי דבר כזה. אנחנו פשוט ניקח מנחה, בחורה, שבכל תשובה נכונה היא מתפשטת. אם המתמודד צודק, היא מורידה פריט לבוש. זה יהיה להיט היסטרי, אני אומר לכם. Hello? Hey, Marcus! How are you? What a great surprise! Yeah, of course I'm coming to the Lady Gaga show. It's next week. Yeah, I'm catching a plane. ברוכים הבאים לערוב קובע. שעשועון בו אין אמת אחת. ברוכים הבאים לערוב קובע. השעשועון בו באמת הכל יחסי. והקהל... יודע שהכל מתועד פה.
מה זאת אומרת? זאת אומרת שהכל מתועד. אני מצטער, לא התכוונתי להפריע לך. הלוואי שאתה מפריע לי, זה אומר שאני עושה משהו חשוב. מה את עושה פה באמת? דוגמת אודישנים. רן החליט לפני שעה שהוא חייב את זה למחר בבוקר. את יודעת, אם אני באמת לא מפריע לך, אכפת לך להגיד מה את חושבת על מה שכתבתי? אני מוכרח מישהו אובייקטיבי. אני לא חושבת שאני מבינה בזה. מצוין, זה אומר שתהיי כנה. אם זה גיל תעני, הוא שונא שאני לא עונה לו. הלו? אחי, איפה אתה? גיל, היי, זאת נועם, המזכירה של רן. איתי עדיין במשרד. אז מה אתם עושים שם עדיין? תגידי לך לא נושא ככה, אנחנו לא עם אף שלו ותבואו לפה. די שרים. מה, הוא נציב לי וויסקי הלו. הליבה? מה אחי, זה? כן, גיל, רגע. גיל. הלו! נתן. הגענו לניו יורק, פתחו לנו שולחן שאתה כזה דבר עוד לא ראית. המסעדה הייתה מפוצצת באדם. אכלנו שם רביולי ממולא בבת יענה, זה היה דליקטס לא נורמלי. הנה הוא הגיע, הכישרון החדש שרכשתי. תראו אותו, תראו, אמרתי לכם שהוא מאלף. בוא שב. נועם, אפשר להתחיל עם הבנות. בנות. צריך לבחור מנחה לשעשועון. מה קורה איתך? אתה צריך קפה. נועם, תביא לי איתי. אספרסו כפול עם סודה בצד. לא, תודה, זה בסדר. תקשיב, רן, בפורמט אין מנחה. זה לא בנות, המנחה זה דמות ממוחשבת. זה כל הרעיון. איפה גיל? טוב, אז תביא לי אספרסו כפול עם סודה בצד. איתי, תירגע, תהנה, תשטוף את העיניים. ברוכים הבאים לרוב קובע. התוכנית ואתם מחליטים מהי התשובה הנכונה. כל מתמודד מקבל 10 שאלות על האלו צריך לענות. צריך לענות נכון, אבל התשובה הנכונה נקבעת על ידי הקהל בבית. אז קדימה, תכינו את כל אמצעי ההצבעה שלכם, כי תזכרו, רק הרוב קובע! ובנוסף, על כל התשובה הנכונה שלכם, תשובה נכונה. אז יישארו איתנו והכינו את אמצעי ההצבעה שלכם. כי רק הרוב קובע. בנוסף, כל תשובה נכונה של מתמודד, אני הולכת להוריד פריט לבוש. אני הכי אהבתי את הבלונדינית. הכי סקסית בעיניי. מה אתה אומר? אתה מבין, זה קטע של השאלות, צריך להיות להם כאילו כל מיני, אתה מבין, זה כאילו הרוב קובע, זו שאלה שיכול להיות שאתה צודק, אבל צריך לחשוב מה כולם יחשבו. אוקיי. איזה כיף שבאת, אתה זוכר את אייל? הוא היה איתנו בעוקץ איזה שבועיים, אני חושב שעבר למטכ"ל. נעימה. שומע אחי, אנחנו צריכים ללכת לישיבה על השאלות, וצריך לבוא איתך לפני על השאלות שכתבתי. כתבת שאלות? ברור שכתבתי, מי יכתוב? זהו, בשביל זה אייל פה, הוא אחד הכותבים של 1 נגד 100, והביאו אותו אחד בשבילנו מהמתחרים. זהו, אני שמעתי שזה אתם, אז פשוט עזבתי הכל ובאתי. איזה מגניב. איזה גבר. טוב, אני אלך להגיד שלום לכמה אנשים שם. ביי. מה זה הפרצוף הזה? מה קורה איתך? מה קורה איתי? מה קורה איתך? לא אכפת לך מכלום? תקשיב לי, ותקשיב לי טוב. אני לא מוכן שתהיה מנחה שמתפשטת בתוך הפורמט. מה נהיה ממך? אנחנו עושים שעשועון, המטרה זה לשעשע. זה רק קישוטים, זה תפאורה. מה, נתחיל לריב איתם עכשיו על הגודל של הכתוביות? מה יהיה כתוב? זה להיות דמות דיגיטלית. זה שעשועון בסדר, אבל זה חתרני, זה אינטליגנטי. די, אנחנו עושים שעשועון ברק תקשורת. כמה חתרני ואינטליגנטי הוא יכול להיות? אתה לא מבין משהו, זה כרטיס הביקור שלנו, ואני לא מוכן להתחיל מכזה נמוך. אתה פשוט מאבד ריכוז כל פעם שאיזו בחורה מגיעה ומתחילה ללטף אותך כמו איזה כלבלב. כלבלב?
די איתך, קר לך, אתה השתגעת? גילגול! תסתכלו בוויינט, אתם בכותרת הראשית של מדור תרבות. וואלה. מסתמן שהרוב קובע בברק תקשורת. רן רגב מכר את השעשועון הרוב קובע ל-NBC. מקורבים מספרים שסכום המכירה הוא הגבוה ביותר שנמכר אי פעם בארץ. אפשר לנסות? פעם עמדתי פה שעה, ניסיתי לגרום לדבר הזה לעבוד. שעה. מה השעה? לא יודעת, 11 דקות. לא. התכוונתי, זו שאלה מעולה לשעשועון, מה השעה? 3 תשובות אפשריות, 10 וחצי דקה, 10 ודקה, מתמודד, בוחר תשובה ובינתיים הקהל בבית מצביע. ואז אנשים מתחילים פתאום לחפש מה השעה הכי מדויקת, בזמן הזמן רץ, כאילו הוא משתנה, זה גדול. מה רצית לקנות בכלל? פסק זמן. בבקשה. אז איך יקראו לזה בארצות הברית? הרוב קובע. Majority rules. מה, אתה דפוק? מה אתה נלחץ? סוגר לך. אז תגיד לי, אני אסגור. סגור, סליחה. בקיצור, אתה צריך לבקש חברות די מכל החברה, אז כדאי שתתחיל. אתה להיות חברה שלי? מתה להיות חברה שלך. שב אחי, למה אתה לא יושב?